שמקור זאת שפעם אני מיכל, היום אתם תתרגלו איתי למועדון. אני מתחילה בלהסתיר את הפצעים שלי בקונסילר, כי למועדון אני לא אוהבת כיסוי של מייקאפ, משום שחם שם וזה מרגיש לא נוח בפנים, וגם חשוך, אז במילה לא צריך. וכמובן מטשטשת. וכדי לקבע את הכל, אני כמובן שמה פודרה. ואז, כדי שהצללית תישאר לי לכל הלילה, אני כמובן מורחת פריימר על העיניים. וכן, בעדינות, אני מורחת את זה. ומתחילה להניח על העיניים שלי צללית שחורה עם נצנצים כאלה. ומטשטשת. ואני לוקחת סומק בעיר ורדרד כזה ומניחה על הזווית הפנימית של העין ועל עצם הגבה ומטשטשת. ואני לוקחת את אותה הצללית השחורה ופשוט שמה מתחת לקו המים, כלומר על האפף התחתון. ובקו המים התחתון אני מורחת עיפרון שחור ומסקרה, כן. לא השתמשתי פה במעגל ריסים, פשוט ישר מרחתי את המסקרה על הריסים העליונות וכמובן על הריסים התחתונות, שזה ממש ביאם, זה מגדיל את העיניים. ואני לוקחת ברונזר וממלא את הגבות שלי. אותו ברונזר אני פשוט עושה הצללה. ואני לוקחת את הסומק הברדרן שמקודם השתמשתי בו וכמובן מורחת אותו, ולוקחת גלוס אדום כזה ובעדינות ובמדויק אני מורחת אותו על השפתיים. ומעליו אני מורחת גלוס שקוף. ואז אני מסרקת את הגבות. וזהו, זה הלוק הסופי. אז יאללה, בוא נעבור ללבוש. מקווה שנהנתם מהסרטון, שיהיה לכם יום טוב, ביי!